בית ספר בסיס לאומנות מציג שיחות על אומנות ישראלית. כותב ומגיש יאיר גרבוז. בחודש מרץ 1986 נערכה במוזיאון תל אביב התערוכה המיתולוגית שעצרה שרה ברייטברג סמל תחת הכותרת כי קרוב אליך הדבר מאוד, דלות החומר כאיכות באומנות הישראלית. הייתה זו התערוכה המדוברת ביותר שנערכה במקומנו מאז ואולי עד היום. להערכתי היו שני אמנים מתוך המשתתפים שיצירתם הייתה בסיס לתערוכה, הצייר רפי לוי ותלמידתו הציירת יהודית לוין. יהודית הביאה וריאציה ישראלית תל אביבית לארטה פוברה, האומנות הענייה. היא הציגה יצירות שלא היו פיסול, אבל גם לא בדיוק ציור, אלא עברי ציור, תלת מימדים, מדיקטים ומילייסטים, ללא תשתית מחברת. היא ארגנה אותם על הקיר באמצעות תלייה והשענה והעמדה. חלקי היצירות נראו כאילו נאספו מציור שנטרף, כאילו נפלטו אל החוף לאחר שנשברו מרעיתים ולא נותר להם שימוש ולא ערך. דווקא לאנורקסיה החומרית הזו היא הזריקה תכנים עשירים בכוונות, במסורות, בתרבות וברגש. בקטלוג התערוכה כתוב, הנושאים הגדולים שאינם מכאן מתנפצים אל פיסות דיקט שבורות. הסצנה מצוירת בהנחות צבע, רפויות ודלות במתכוון. תו הכר מקומי על פני תבזורת דיקטים שבורים המחוברים אל הקיר. זו דרך נוספת לציין מרחק בלתי ניתן לגישור בין כאן לשם. בסצנה יש ארוס, יש בסמלים, בתרגומה לישראליות הם מתפוררים על הדיקט. סוף ציטוט. אכן, יהודית לוין יוצרת חיבור מוזר בין נושא לבין תוכן, בין מורכבות לבין צמצום, בין עוני לאצילות. בעיניי נדמה לפעמים כאילו מדובר ברעיונות שעברו תהליך של ייבוש לשם צמצום ושימור, כמו למשל פירות מיובשים שיש איזו סתירה בין צורתם המקובצת לבין האנרגיה הרבה המשומרת בהם. במידת מה היא נוהגת כמי שמסתירה אוצרות בינות לגרוטאות, במקום שאיש לא יחפש. היא הצליחה להציג לנו מועט טעון בהרבה. לא מינימליזם, להפך, איזה מקסימליזם מרוכז ומקובץ. מכל עבודתה של לוין לאורך השנים, היא מנהלת דיאלוג עם הדל, עם הלא כלומי, עם האגבי והזניח, עם המתפוגג והנעלם, אבל בו זמנית, באומץ ובעיקשות, היא מצרפת לכל אלה את הפרטי ואת הביוגרפי, את העדין והכואב, ואת הרגישי ואת היפה, ועימם את המיתולוגי ואת הציטוטים מתולדות האמנות הקובעים בביטחה. אני שייכת לרצף הזה. אני עומדת מולו, והנשק שלי עם מקלות אלו, ורפרודוקציות אלו, ומריחות המכחול הזוכרות ציור שלם ותקני. בעבודתה של יהודית לוין ניתן לציין כמה תקופות. בראשית היא הרבתה ליצור עם צילומים, להתערב בהם ולהכניס בהם כיתובים. תמיד היא העניקה שמות ליצירות ואלה סייעו מאוד בחוויה ובפיענוח. בהדרגה היא יצאה מהמסגרת הדו-מימדית של צילומים וקולאז'ים אל העבודות שתוארו כאן בהרחבה. כעבור שנים חזרה לציור קונבנציונלי על בד, בראשית ציור מופשט, מלא, צפוף ורבוי מאוד, שהיווה ניגוד גדול למה שאפיין אותה בעבר. כיום ציורי הגדולי ממדים, שוב מצומצמים ומועטי פרטים, מצוירים ביד בוטחת, גם ביסוסיה היא בוטחת. בדרך כלל יש בהם דמות אחת והם משלבים בהצלחה עוצמה עם ליריות. יהודית לוין נולדה בשנת 49 במושב עין ורד, למדה במדרשה ונעשתה מורה בולטת שם. היא זכתה בפרס סנדברג מטעם מוזיאון ישראל, ובשנת 1970 נערכה במוזיאון תל אביב תערוכה מקיפה שלה שעצר דוד גינטון. סמדר אליסף היא ציירת מופשטת. יש לנו מעט מאוד ציירים באמת מופשטים. היא אף פעם לא ציירה במובן הקונבנציונלי. לא השתמשה במכחול ובכלי ציור מקובלים, ולא ציירה מודל או טבע דומם וכיוצאי באלה. תמיד היא טיווחה תהליכים והייתה אמנית של פעולות ושל שימוש במכשור לא מקצועי. באחרונה היא שופכת צבע נוזלי ממשפיכי פלסטיק לאורך ולרוחב הציור, מין טפטוף טרום או פוסט מונדריאני. משום שציוריה הם תיעוד של פעולה, הם רבויי זיכרון, הם פרטיטורה למחשבות על ציור. אני אוהב מאוד סיפור יהודי על אב שהגיע בפעם הראשונה לקונצרט של בנו ואמר, הוא מנגן לא רע,
אבל לכדי אי נגינה זה עוד לא מגיע. הציור המופשט לא מגיע לכדי אי ציור, אבל הוא מתקרב מאוד למחוז הזה. במובן הזה, אליסף היא הכי ציירת שאפשר, והכי לא. היא מציירת ציור שעושה דרך, אך לא לוקח שליחויות. דווקא משום כך, זה אתגר לתמלל את מה שהעין רואה. ליצור גרידים זו החלטה סיסטמטית וריטואלית, ודווקא לכן לפעמים היא מספרת סיפור הכרחי על סיזיפוס. זהו פאטרן חד גוני שלא מחפש אור בקצה המנהרה, ובעיקר עובד עם מה שיש. הציורים שאליסף כינתה אותם בשם להמיס את מונדריאן, הם אריגיים, סריגיים, פרומים ונתפרים, הם סיביים ונימיים, הם הקו וצל הקו, הצבע וחותם הצבע. הם מיתריים אך אינם משמיעים קול, הם תווים לשקט, הם תווים לעין, הם שורות לשם מראה שורות, הם ריצודיים והם חוטי חשמל שאינם מוכנים להיות משכן לציפורים, הם אותות לא מפוענחים, הם סיכום למעשה ידיים, הם ציורים אינטואיטיביים שאילו היו מתגלים בהם זיופים, הם היו נפסלים. הם בלתי מלמדים ובתוך כך הם מהווים שיעור. מהי משמעות בציור מופשט? אחרי שראית אותו, אתה אינך שוב אותו אדם. נוסף לך משהו שאי אפשר להגיד מהו, אבל הישארותו מתחזקת על ידי הניסיון להגיד מהו. הרושם ישמש אותנו בעתיד לצורך ראייה חדשה. מה שיפה בציור טוב זה שלמרות שאינך יודע מהו, הרי בעזרתו אתה יודע דברים אחרים. חוסר האפשרות לתרגם משפה לשפה יכול להפוך את אי ההבנה לצורה מעניינת של התרגלות. בעבר, עבודות קודמות שלה נעשו על ידי הפיכת הציור עם פניו לרצפה, הצפתו בצבע והמתנה תוך התערבויות לא רבות למה שיספג ויצטייר בחזית הציור. כתבתי אז, בציורים החדשים היא מציירת מאחור כאילו יש לבד ירקתיים למשכנו של הלא מודע. מובן לי שיש צורך להזכיר את ג'קסון פולוק האמריקאי ואת ציור הפעולה המכונן שלו, את מונדריאן המדויק שבמדייקים והמאופק שבמאופקים והספונטני שבין המתכננים, ואת מרק רוטקו שיודע להפוך כתם חומרי להוויה רוחנית. השיח הפרשני, הישיר והדעתני נאלץ לו פעם להימנע מהמילה יופי. ההימנעות הארוכה רעננה מחדש את המושג. שימוש במילה יופי דורש אחריות מוזיקלית. הוא צריך לאמר בצורה שחודרת לתודעה. כשציור נעשה ברגע הנכון, הוא מייצר אנטי-כאוס. האזנתם לפודקאסט הבסיס, פודקאסט האומנות של בית ספר בסיס לאומנות ורדיו תל אביב.